נכון חשוב אתמול בדרך שלנו, אבל אנחנו מתייחסים לזה כמו מחצית, מתחילים מחר מחצית שנייה ב-0-0, ואנחנו צריכים לסיים את העבודה. נבחרת ישראל הגיעה לרגע האמת. מחר החבורה של אריאל בית הלחמי תעלה בפעם השנייה ב-48 שעות על הפרקט בריגה, בידיעה שניצחון נוסף על אוקראינה שווה יורו בסקט. במחצית הראשונה לא שחקנו מספיק מסודר, ולא מספיק כמו שהמאמנים דרשו מאיתנו הגנתית, אז ראו את זה על לוח התוצאות, מחצית שנייה שיפרנו את זה, ואנחנו רוצים להמשיך את זה מחר. בחצי הראשון השטף שם לא היה כל כך טוב, וגם נתנו כמה סלים קלים. חצי שני הרמנו את האגרסיביות, וגם השתחררנו קצת יותר השטף בהתקפה. ריבון הגנה עשינו עבודה מאוד טובה נגד קבוצה מאוד גבוהה ואגרסיבית. וצריך שחזר את זה מחר. מי שעשה לנבחרת צרות בשבת הוא הסנטר פוסטובוי, הגבוה של בדלונה ששיחק העונה ביורוקאפ מול הפועל תל אביב וגם נגד אולם של בן שרף, בלט אתמול בצבע עם 23 נקודות, וברור לכולם שהוא האיש שצריך לעצור. צריך לתת הרבה גוף, הרבה מאמץ קבוצתי, אבל הוא יגיע לנקודות שלו עם הגודל שהוא קשה לעצור אותו. אני חושב שדווקא השלשות זה מה שיותר יקשה עלינו, הוא יעשה את הנקודות שלו כנראה, אבל אני לא חושב שהוא... אם הוא זה שינצח אותנו, צריך לסגור אותו בריבון, כי זה מאוד משפיע, אם הוא עושה נקודות מזדמנות שנייה, אבל לא לתת להם את השלשות, לדעתי זה יותר משמעותי. רפי מנקו יירשם מחר במקומו של אדם אריאל, וזה יהיה השינוי היחיד בסגל של בית הלחמי לעומת המשחק הראשון נגד האוקראינים. המשחק מחר נחשב לביתי, מבין צמד המשחקים נגד יריבה נוספת בלי בית אמיתי. בכל מקרה, הוא יערך בדלתיים סגורות בשל דרישות ההבטחה של הלטבים. כל זאת לא מוריד מהביטחון של הנבחרת להשיג שוב את הכרטיס הנחשף. אנחנו יודעים שנבחרת אוקראינה היא נבחרת מצוינת, ונצטרך להגיע ולהיות במיטבנו. אני בטוח שהם יסיקו מסקנות במשחק האחרון, וגם אנחנו עסקנו. רוצים להיות יותר טובים ולצאת עם ניצחון.